שבת שלום וחג שמח לכולם. אנחנו ערב שבת חול המועד וכבר כמעט ערב שביעי של פסח. בני ישראל מגיעים לים, סגר עליהם המדבר, פרעה מאחוריהם, אין להם לאן ללכת, ואז הם מתחילים ובצדק מסוים להתלונן. המבלים קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר. התגובה של משה היא זו תגובה כזאת של אבא שככה מנסה להרגיע ואומר התייצבו וראו את ישועת השם, ואז הוא זורק להם איזה משפט ואומר השם ילחם לכם ואתם תחרישון. זה נשמע מעודד, חבר'ה אתם לא צריכים לעשות שום דבר, הקדוש ברוך הוא נלחם בשביל כולכם, הכל בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא לא אוהב את התגובה הזאת ואומר ויאמר השם אל משה מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וישאו. ורשי מצטט את חז"ל ואומר מלמד שהיה משה עומד ומתפלל. כלומר זה לא רק שמשה אמר להם אתם תחרישון, הוא אמר להם אתם תחרישון ואני אתפלל בשבילכם. אז בכלל זה נשמע טוב, גם משה מתפלל בשבילנו, גם הקדוש ברוך הוא ילחם בשבילנו, מה רע? אמר לו הקדוש ברוך הוא לא את עתה להאריך בתפילה שישראל נתונים בצרה. מדהים, יש פעמים שצריך לפעול, יש פעמים שצריך לעשות, יש פעמים שצריך להיכנס לתוך הים ולהתחיל לזוז. זה לא הזמן עכשיו להחריש ולהתפלל. בכלל, הסוגיה הזאת של להחריש, לא יודע מה איתכם, אבל מזכיר לי מאוד את מרדכי שאומר לאסתר, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ואת צריכה להיכנס אל הים, סלש אל הארמון של החשברוש, סלש אל שדה הקרב, צריך לפעול. וכשפועלים בשם כל ישראל, דברים גדולים קורים. אולי אפילו יותר מתפילה של יחיד של משה רבנו. אז בעזרת השם, בשבי של פסח של השנה, נפעל כולנו ביחד להביא לגאולת ישראל, להתחבר, להתאחד, לאהוב, וכמובן גם להתפלל כולנו ביחד תפילה לגאולה שלמה. שבת שלום וחג שמח.